ערב טוב לכולם. העונג והכבוד שלי להיות פה. באמת נחמד מאוד. ביום חמישי מתחיל כל האקשן של המסע הזה שלי לארץ. יש לנו סמינר בירושלים, ואחרי זה בעזרת השם כל לילה דרשה. ועכשיו זה ככה ערב בין חברים, יותר עניינים, שאלות ותשובות אולי. אז אני אפתח בזה שאנחנו כולם כבר מבינים שאנחנו 6 חודשים בבוץ עם הקורונה ועם הצרה הזאת, ועכשיו כבר מתחילים לאט לאט להבין שייתכן שזה לא ילך לעולם. כבר מדברים על זה שאנשים שקיבלו את זה לפני 4 חודשים מקבלים את זה פעם שנייה. אני מאוד מקווה שזה לא נכון, כי אם זה באמת נכון, זאת אומרת שזה אף פעם לא יפסיק מבחינה הגיונית. הקטע המדהים שאני הייתה לי דרשה בפברואר בניו יורק, באנגלית, ואני אומר לכם, זה קדוש ברוך הוא הכניס לי מילים לפה. ואני דיברתי שם חודש לפני שזה התגלה בסין, בערך 3 שבועות לפני. אני אמרתי להם, רבותיי, הקדוש ברוך הוא זוהם על העולם. לפני כמה שנים היה סארס בסין, מתו כמה אלפי אנשים, ופתאום זה נעלם, לא מבינים איך. הרי זה מדבק דרך האוויר, דבר שמדבק דרך האוויר לא נעלם, זה ממשיך ללכת, להתפשט. איך זה נעלם? אז אמרתי, נראה לי שהקדוש ברוך הוא נתן עזרה כדי להראות לנו מה יכול להיות. לא עברו 2-3 שבועות וזה בא החיידק הזה, הקורונה הזה. ותראו מה קורה עכשיו, 6 חודשים כל העולם בתהפוכות. אני אגיד לכם דבר אחד, תראו, בארץ כבר לצערנו הרב מתקרבים ל-900 נפטרים. 900 נפטרים. תדמיינו לכם 900 ארונות קבורה. איזה שורה ענקית זאת של גופות. בארצות הברית ובאנגליה מתו אלפים של יהודים. הרבה יותר מפה, פי כמה וכמה. ורובם גם היו דתיים. רובם. למה? כי אצל הדתיים כולם מתקבצים במקום אחד וצ'יק צ'ק מדבקים מסיבות פורים. אז מבינים. אבל דבר אחד מאוד מעניין בארץ, אני בדקתי את הנתונים. דוח של ממשלת ישראל על מספר הנפטרים. ינואר 2019, ינואר 2020. פברואר 2019, פברואר. מרץ, אפריל, מאי, יוני, יולי. עד יולי, עד חודש שעבר, חודש בחודש, לא עלו מספרי המתים מבחינה סטטיסטית. זאת אומרת, שים לב, היו אפילו כמה חודשים שקצת ירד כמות התמותה. זאת אומרת, עם כל הקורונה, מתו או אותו דבר, או קצת פחות אנשים השנה משנה שעברה שלא היה קורונה. אפשרות אחת, שהרבה מתים משפעת, ואומרים קורונה, כי זה סוג של שפעת. וכל אחד זקן שנפטר, אומרים קורונה, קורונה. באמת, זה היה שונה. לפני שנה קראו לזה שפעת, עכשיו קוראים לזה קורונה. אפשרות שנייה, הקדוש ברוך הוא כל ראש השנה גוזר כמה אנשים ייפטרו מן העולם. מה זה באמת משנה איך? אם זה שפעת או קורונה או חלילה סרטן או כל הדברים, מה זה משנה איך? כל שנה צריכים להיפטר כך וכך אנשים. מי נפטר? אנשים גיל 80, גיל 90, גיל 100, גיל 75, גיל 70 לפעמים. אלה גילאים שאנשים נפטרים מן העולם. אז הקדוש ברוך הוא אומר, בוא אני אכניס את העולם לבעלה, והפקדתי עליכם בעלה. ככה כתוב פרשת בחוקותיי. יכניס את כולם לטירוף, מסכות, איסורים, אנשים סובלים, עסקים, מסגרים, טיסות, מופעים, הכל יתבטל, כולם נגד כולם, ובאותה מידה בעצם לא גזרתי על יותר מקרה מוות בעם ישראל ממה שהיה כל השנים. זה דבר מאוד מעניין. אני לא אומר, אל תבינו מדבריי שאני אומר שעכשיו צריכים להזניח את כל ההוראות ועזבו מסכות וכל הדברים האלה. לא אומר את זה. כי גם כן אסור לסמוך על הנס, ומי שמתרשל וגורם שאנשים ימותו בגללו, הוא נהפך לרוצח בשוגג. ואתם יודעים, רוצח בשוגג זה אחד שצריך לגלות לעיר מקלט. הוא צריך לעזוב את הבית, את המשפחה, את העסק, את החברים, כל הקליינטים שלו. תחשבו איזה מכה זאת. מגלים אותו. פעם היה פה איזה כדורגלן, התעסק עם איזה מישהי, שמעתי. המאפיה פה, העבריינים, הגלו אותו לאמריקה, לאיזה תקופה.
הוא נאלץ לעזוב את כל החיי חברה שלו וכל התוכניות והפרשנות, וזרקו אותו מהערי, אמרו לו, זה או שהורגים אותך תכלס, תצא לגלות. זה מאוד מעניין, כי בתורה כתוב שהגלות מחפר את האבונות, שאם אדם רוצה לחפר הרבה על האבונות שלו, אז ילך הרבה לגלות, יגלה ממקום למקום, זה מחפר אבונות. היה מעשה פה בירושלים לפני איזה 30 שנה בערך. היה נהג אוטובוס חילוני בירושלים, יש לו קו קבוע כל יום. יום אחד עלתה איזו אישה דתייה, ישבה שורה ראשונה באוטובוס, והנהג נוסע, הגיע כמעט לתחנה איפה שהוא צריך לעצור, והאישה הזאת הייתה צריכה לרדת. הילדה שלה רצה לכביש, והנהג אוטובוס לא ראה אותה, הייתה קטנה, פגע בה, הרג אותה במקום. מול העיניים של אמא שלה. כזאת טרגדיה. הנהג נכנס לטירוף, התחיל לצעוק, לפקוד, את ראית, ראית שהילדה רצה לכביש, לא יכולתי לעצור. אמרה לו האישה, אחרי שנרגעו העניינים קצת, אמרה לו, לקחת נשמה, תחזיר נשמה. אישה חרדית. מה זה תחזיר נשמה? איך אפשר להחזיר את הנשמה? אמרה לו, מה את מתכוונת, גברת? אומרת, זו הייתה ילדה צדיקה, לא חטאה מימיה, ואחרו, עכשיו לקחת לו חיילת נאמנת. תחזור אתה בתשובה, תחליף אותה. עם ישראל איבד צדקת. תהיה צדיק אתה, תחזור בתשובה. הוא מהלחץ ומהפחד, נשבע לה שהוא חוזר בתשובה. אז יש הרבה חילונים שאם הם אומרים מילה ועוד נשבעים גם, המצפון מציק להם. הבטחתי וזה, היה לי כאלה אנשים. נפסתי אותם ברגע של מצב רוח, תן לי יד. תבטיח לי שאתה השבת לא מחלל. אז אחרי כך הוא מתקשר אל היום שישי, כבוד הרב, תשמע, אני קצת קשה לי, וזה, ואולי אפשר לדחות וזה, מה עכשיו הוא מדווח לי? המילה שהוא, אני הרי לא שם לי לדעת, הוא יכול לחלל. העצר שהוא נתן מילה, הוא מרגיש כבר יסורי מצפון יותר. הוא אומר לו, אתה לא מחויב אליי, אתה מחויב לבורא עולם. בורא עולם, הסתדרתי איתו עד היום, נמשיך להסתדר. אבל עכשיו נתתי לך מילה, אין איזה קיצור? קיצור, הנהג הזה מהלחץ, אני נשבע לך וזה, טוב, חזר בתשובה. עכשיו, פיתרו אותו מתחנת אוטובוסים, אין לו עבודה, אין לו שידוך, הוא בדיכאון עמוק, הרג ילדה, לא פשוט. הביא אותו אצל חכם בן ציון אבא שאול זצ"ל. אמר לו חכם בן ציון אבא שאול, התיקון שלך, תעלה על מטוס, תצא מהארץ, כל שבוע תחליף מקום, תעבור מעיר לעיר עד, שימו לב מה הוא אמר לו, זה ראיה דרך אגב שהיה לו רוח הקודש, כי אדם רגיל לא יגיד כזה דבר. אמר לו, כל שבוע תחליף מקום, אל תישאר באותו מקום יותר משבוע, עד שיציבו לך יום אחד שידוך טוב, ותראה שזה השידוך שלך, תתחתן, תחזור לארץ, והתיקון שלך נגמר. וככה הוא מסכן עבר שבוע, כל שבוע מקום אחר, עד שקרה מה שהוא אמר לו, הציעו לו שידוך, הביא אותה לארץ, נגמר הסבל שלו, מצא עבודה והכל. זה ראיה דרך אגב, אתם יודעים, אדם שאין לו רוח הקודש, הוא לא יתעלל בבן אדם ככה סתם, תלך לחוץ לארץ, כל שבוע תחליף מקום, מה הוא מרוויח מזה? זה על גבול הרצח. או שיש לך רוח הקודש ואתה מציל את הנשמה שלו, ואם אין לך רוח הקודש, אתה נהפכת חס וחלילה לרוצח. הרסת לבן אדם את החיים, תצא לחוץ לארץ, תחליף כל שבוע מקום, מה זה קל? איפה תמצא, איפה לישון? זה מזכיר לי שהייתי באריזונה פעם. הייתי שם כמה ימים, עכשיו משם אני צריך להמשיך ללוס אנג'לס. זה 6 שעות נסיעה באוטו. עדיף כבר, מה אני כאן, משהו לנסוע על שדה תעופה. הרב שם, הרב צעיר היה, היום הוא בארץ, אמר לי, אנחנו נוסעים באוטו איתי לאריזונה. יש לנו שבתון שם באיזה מקום, טוב. אנחנו בדרך, עוד 1.5 שעות שבת. אני שואל אותו, איפה אנחנו ישנים? אומר לי, אצל איזה חבר שלי. עכשיו בינתיים אני רואה, הוא מנסה לחייג לחבר הזה כמה פעמים במהלך הנסיעה, הוא לא עונה. הרחתי כבר. אתם יודעים, אני כבר שואל ותיק, הבן אדם רק מזיז קצת היד, אני מבין כבר מה הולך. זה מרוב התעסקות עם אנשים, אתה יודע. הרגשתי משהו פה לא קשורה.
אבל אני לא רוצה להכניס אותו עוד יותר ללחץ, אבל כבר אוטוטו שעות שעה שבת, ואנחנו בפקקים בכניסה ללוס אנג'לס. בסוף אני אומר לו, מה, נראה לי אין לנו איפה לישון בשבת. הוא אומר לי, לא יודע למה, בן אדם לא עונה. אמרתי לו, אז מה נעשה? אז נצטרך ללכת למלון, ואיך נעשה קידוש, ומה נעשה, ואין לנו זמן לקניות, וואו, מה עכשיו נעשה? הוא אומר לי, גם אין מלון קרוב לבית כנסת, איפה נמצא מלון? בכלל, כאשר עבדנו, עבדנו. אז אמרתי לו, אז מה עושים? גם באוטו אפשר לישון, אור, זה, מה עכשיו נעשה? אומר לי, יש לי איזה בחור ישראלי שאני מכיר, בוא אני אתקשר אליו, נראה, אולי יש לו מקום לארח אותנו. עוד שעה שבת, רבותיי. והבחור הזה חילוני גמור. גר לבד, חילוני גמור. לא מכיר אותו, מהמאי לא ראיתי אותו. הוא מתקשר אליו, הלו יניב, כן, זה הרב, כן. מה נשמע כמו הרב? אומר לו, תשמע, יש לנו פנצ'ר, היינו בדרך, אנחנו שני רבנים, אין לנו עכשיו להיות שבת. אתה גר קרוב לבכנסת הזה, כמה, נגיד רבע שעה הליכה. יש לך איפה לתת לנו לישון? עכשיו אתה נופל על חילוני שעה לפני שבת, והוא מודיע לו ששני רבנים באים לישון אצלו בבית. מה הסיכויים שהוא יגיד כן? הוא צריך להיות מטורלל כדי להגיד כן. קודם כל החילוני לא ירגיש בנוח שרבנים בכלל נכנסים לו הביתה. מלכתחילה, הוא צריך לדאוג עכשיו, איך להתלבש, מה להגיד, הילדים יצעקו, מישהו עכשיו ידליק סיגריה. יש כאן, הטלפון יצלצל בשבת, יש מצבים לא נעימים. ירצו לראות טלוויזיה, לא נעים ליד הרב, נכון? אז מה הוא צריך להגיד? להמציא שקר, להגיד, לא, אני לא נמצא בשבת בבית, אני נוסע, נגמר. לא, גם לא ייחסו עליו, אולי זה באמת מה. הוא בלי סוס, בלי סוס, אמר, בטח, תבואו אליי. תשמעו טוב, תשמעו טוב. אנחנו מגיעים, אני רואה בית יפה. השתבח שמו, זכינו, לפחות יהיה לנו חדר נורמלי. אני רואה, במקום להיכנס במדרגות, בדלת הראשית, הוא הולך מהשביל מהצד של הבית. טוב, אמרתי, אולי יש כניסה מאחורה, לאורחים, לא יודע מה. אני הולך איתו מאחורה, פתאום אני רואה מאחורה בוטקה קטן, חדר. חדר יחידה, לוס אנג'לס, יחידה להשכרה, חדר, יותר קטן לחדר הזה. זה הדירה, חדר אחד ושירותים בצד. אנחנו נכנסים, יוצא לנו הבחור הנחמד הזה. שלום יניב, מה נשמע? מה נשמע כבוד הרב? נעים מאוד. אני מסתכל, רואה עכשיו חדר קטן, פוטון, מיטת פוטון, מזרון רך כזה, מיטה אחת. נעצמי, איפה עכשיו אנחנו נכניס פה עוד שני מיטות? כאשר עבדנו, עבדנו. אז אני אומר לו, איך? אבל נסתדר פה, איפה נשען? אומר, אני אדבר עם הבעל הבית, בוא נראה, אולי יש להם מזרון ספר. הרבה חייבים מזרון, שם אותו על הרצפה. אין מקום לעוד מזרון, זהו. עכשיו כל החדר מלא. מיטה זוגית פוטון ומזרון הרצפה, והחדר, אין איפה ללכת, בין המזרונים. אז אני חושב לעצמי, אז אין מקום פה למיטה שלישית, מה נעשה? אומר לו, אל תדאג, אנחנו שנינו נשען על המיטה הגדולה, ואתה תשען פה. לא נעים, זה בית שלך, אתה תשען פה. אומר לי, לא, אל תדאג. טוב, נתן לי את המזרון. עכשיו אני בשבת אצל חילוני, שפתח לנו את הבית, ובכזה חסד, וזה בתמימות יפה כזו, אני אשאיר אותו חילוני, איך יכול להיות כזה דבר? אמרתי, רק בשבילו הגעתי ללוס אנג'לס, זה ברור לי. לא עזבתי אותו, גם נשארתי יום ראשון, היה לי גם דרשות שם יום ראשון. אמרתי לו, תבוא גם לדרשה, זה היה איזה דרשה באיזה בית כנסת. בקיצור, אני לא אשכח את זה, בדרשה ביום ראשון, סגרתי שהוא מגיע אלינו למונסי לישיבה. אמרתי לו, תיקח, תבוא למונסי, תביא את כל הדברים. אומר לי, אבל אני לא יכול לטוס. אז היה בלגן, אני מדבר איתכם, היה קשה לעלות על מטוס מי שלא חוקי עדיין. אמרתי לו, תבוא באוטובוס, ייקח שבוע, מה יקרה? עושים את המזוודות מתחת. קיצור, לקח לו שבוע להגיע. הגיע, נכנס לישיבה, נהיה צדיק, סידרו לו בחורה, צדיקה, התחתן, הקים בית, ילדים חרדים. עכשיו הוא עשה עלייה לארץ לפני איזה חצי שנה, שנה. ביום אחד אני אומר לו, יניב, תראה מה זה דברי חז"ל.
מה אומרים חז"ל? יש אדם קונה עולמו ברגע אחד, רגע אחד. הקדוש ברוך הוא נתן לך ניסיון חיים. או שהחיים שלך ניצלים, או שהחיים שלך עבודים. דקה ניסיון, בתוך 80 שנה של חיים. על זה יקום ויפול דבר. היית אומר, לא, אני נוסע לחברים, אני לא נמצא. היית מת חילוני, מי יודע אם היית מתחתן עם זה גויה באמריקה שם, כמו הרבה אלפים אחרים שהלכו לאיבדון, ילדים שלך היו גויים, בכלל היית מתחתן, מי יודע איפה היית גומר? מי יודע איפה היית גומר? כמה אלפים עבודים יש בגלות, שבכלל, מי יודע? ועכשיו אמרת, כן, תראה איך זכית להיות בן תורה, איזה משפחה לתפארת, תראו מה זה, כמה אפשר להפסיד. מטעות אחת קטנה, כמה אפשר להפסיד. בקיצור, אני התחלתי להסביר, אני נראה לי שעיקר המטרה של הקדוש ברוך הוא זה לא באמת להרוג פה אנשים, יותר ממה שצריכים במילא להיפטר מן העולם. המטרה הייתה להביא לנו מצב של בלבול ובעלה. מה צריכים להפיל על 8 מיליון איש בלבול ובעלה בארץ, או בכלל בכל העולם, כדי לשבור את מידת הגאווה? העולם הגיע למצב כזה שרוב האנשים, כמעט רובם, או שהם עזי פנים, חצופים, לשון מלוכלכת, לא נאמנים, אין להם הכרת הטוב לכלום, כפויי טובה, עצלנים, הרבה מהם מסוממים, חצי עולם מעשן סמים על בסיס יומי. מוסד הנישואים פשט רגל, ביזיונות, מבזים אחד את השני. אחוז הגירושים כבר מגיע במדינות מסוימות למעל 70%. זאת אומרת, זה מראה לך שיש פה מגפה עולמית. מגפת סמים עולמית. פני הדור כפני הכלב ב-100%, כמו שכתוב בגמרא בסוטה, שלפני ביאת משיח העולם יגיע לכזה מצב. והגרוע מכל, שכולם חיים באופוריה, כוחי ועוצם ידי. שביבי עומד לדרוש, אנחנו ואנחנו ועשינו ובנינו ואין כמונו. הקדוש ברוך הוא בשתי סתירות הוריד אותו עד אפר, הוריד את כל המדינה על הברכיים, אין כאן אחד שיודע מה יהיה איתו עוד שבוע, לא משנה כמה כסף יש לו בבנק. אנשים שיש להם 100 מיליון דולר בבנק רועדים. א', לא משלמים להם שכירויות, ב', הם לא יודעים כמה זמן הביזנס ישרוד. אם הביזנס יפול הם גמרו, מה שהם בנו 30-40 שנה נגמר. תאר לכם בעלי אלעל, כל כך הרבה שנים עבדו, הרגו את עצמם, בנו חברה, מלא מטוסים בכל שדה תעופה בעולם, הערך שלהם ירד למחיר של מטוס אחד. עכשיו איזה חרדי הציע להם לקנות אותם, 75 מיליון דולר, ילד חרדי, 75 מיליון דולר זה אפילו לא קונה מטוס אחד. מטוס בוינג גדול עולה יותר כסף. המטוסים החדשים, דרימליין שהם קנו, עולה מעל 75 מיליון כל מטוס. זאת אומרת, אם קירו את החברה, אם היא לא תפשוט לגמרי רגל, אז גם היא לא שווה דולר, כן? אם קירו לו לילד הזה את החברה במחיר של מטוס אחד. איך ברגע אחד אימפריה נמחקת? למה? ככה יש בחור רצה. זה רואים מפה שכולם מבולבלים. וכולם מבינים, אין לנו שום דבר בידינו יותר. זהו, אנחנו עכשיו תלויים בבורא עולם. זה כבר אומרים לי חילונים גמורים. אומרים לי, בורא עולם עשה פה מהלך, כולם פה השפיל אותם עד אפר. גמרנו, הכניס לנו ספירה, אנחנו לא יודעים מה יוליד יום. וזה הניסיון עכשיו הכי הכי חשוב. הקדוש ברוך הוא אומר, הנה עכשיו, אין לך יותר חומר, אין טיולים, אין את כל הלוקסוס שהיה. אתה לא יודע בכלל אם תישאר בביזנס עוד חודש, חודשיים. אתה לא יודע מה יהיה איתך בכלל. אין חתונות כמו שהיה. אתם ראיתם איזה חתונות אנשים עשו? ראיתי פה איזה אחד ישראלי שעשה חתונה לבית שלו, השקיע שם איזה 500,000 דולר, בלילה אחד הביא להקות, זמרים, לא יודע, איזה אחד עשיר. כזו חתונה לא נראתה בארץ. היום איך עושים חתונות? חוזרים לשנות ה-40. אתם יודעים איך התחתנו? בגינה. השכנים היו מביאים אוכל. לא היה קייטרינג. אישה הזו מבשלת אורז, היא עוף. אחד מהזה מארגן. מה את מביאה? אני אביא עופות. מה אתה מביא? שניצלים. מה אתה מביא? לחמים. מה אני אביא לכם מהמאפיה? ככה היו באים סירים, מארגנים שולחנות. אנשים באים, רוקדים, עושים חופה, 4 מקלות וטלית.
ככה היו מתחתנים. כל החתונה לא עלתה $1,000 אפילו. והיה, וכמעט ולא היה גירושים אחד בכל הארץ, בכל הדור. לא היה כזה דבר. הכל היה בפשטות, הכל היה יפה וטהור, עולם אחר היה. ברגע שקדוש ברוך הוא ראה שהעולם הגיע לכזה שפל, אין דרך לקיים יותר את העולם. אין לעולם הזה יותר ערך. אם לא הישיבות, העולם הזה כבר היה נחרב לגמרי. מה שמחזיק את העולם זה 100,000+ תלמידי ישיבות, שעושים לקדוש ברוך הוא נחת רוח, כי התורה כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. זאת אומרת, כוח התורה, זה מה שכרגע מקיים את העולם, רק זה. היה גם תקופה שהיה החזרה בתשובה מסיבית. הרבה חזרו בתשובה. היום כבר לא יכול להגיד שיש חזרה בתשובה מסיבית. יש לזה כמה סיבות. סיבה אחת, השחירו את פני הדת פה 25 שנה, יום יום, שעה שעה. זה גרם להרבה חילונים מפחד מהדת. יש להם דעות שליליות על חרדים, כל היום מסניעים את החרדים, כמו שהנאצים היו עושים. כמו שהנאצים היו עושים על היהודים לפני השואה, ככה היום מתנחסים פה לחרדים חלק מהחילונים. לא כולם, יש גם ביניהם אנשים טובים ונחמדים ואין להם אפליות, אבל יש לך הרבה שמדברים בלשון של נאצים, לשרוף אותם, להרוג אותם, מביאים מחלות, כל מיני דברים של אנטישמים. מספיק שאתה שומע את אביגדור ליברמן הזה וכל הנאצים במפלגה שלו, איך הם מדברים ברוסית בתשדירי תקשורת, זה נאציות לשמה, גזענות לשמה. והם מדברים, ועוד חלק מהם נחשבים יהודים. זה הנקודה פה. אז מה אנחנו רואים מפה? שהקדוש ברוך הוא הגיע למבוי סתום בעולם. אי אפשר לקיים יותר את העולם. ואז שימו לב מה קרה פה. אני אתן לכם דוגמה. באמריקה, בן אדם רוצה לשלוח את הילדים שלו לתלמוד תורה. כמה הוא צריך לשלם, אתם יודעים? נגיד שיש לך 7 ילדים, משפחה חרדית. כל ילד ממוצע $1,000 לחודש. ממוצע. $7,000 בחודש רק לשלם שכר לימוד לבתי ספר, חוץ מההוצאות שמסביב. נסיעות, טיסות, אם זה בארץ, כל מיני דברים כאלה. מדרשי, אתה רוצה לשלוח את הבת שלך לארץ, ומבקשים לך $22,000-$24,000 ל10 חודשים. חוץ מהטיסות, ואם הילד רוצה לבוא לפסח, זה עוד איזה $2,000, כן? מה רואים מפה? הקדוש ברוך הוא אומר, תראה לאן העולם הגיע, תראו לאיזה מצב העולם הגיע. מה זאת אומרת לאיזה מצב העולם הגיע? שכבר מי יכול לקבל היום חינוך? רק המולטי מיליונרים. אנשים פשוטים לא יכולים לשלם את זה. אז מה קורה? הרבה ילדים הולכים לפאבליק סקול, ועובר כמה שנים, מתחתנים עם ספנישיות, מתחתנים עם גויות. אתם שומעים? לכן אני אומר לכם, רבותיי, שימו לב, היום זה צו השעה. באמת. אמנם אמרנו את זה כבר בשנים שעברו גם, מי יודע, אולי זה השנה זה אלול האחרון, אבל השנה יש באמת סיבה גדולה מאוד לחשוב שאולי זה האלול האחרון. אנחנו לא יודעים מה יקרה בעולם. יכול להיות שיהיה פתאום התפרצות כזאת שאי אפשר יהיה לעצור אותה יותר. זה כבר כמעט קרה. ראיתם בארצות הברית מה קרה, אלפים יצאו לרחובות, שרפו, בזזו. אם הנאצים, יש באמריקה הרבה לבנים נאצים בדרום, אם הנאצים היו נכנסים איתם למלחמה, זה היה מדליק את כל אמריקה, הבורסות היו מתמוטטות, כל המדינות שמושקעות בארצות הברית היו מתמוטטות יחד עם זה, כל העולם היה נכנס לסחרור שאי אפשר לעצור אותו. זה כמובן היה משפיע על הארץ גם. כל הבנקים פה מושקעים באמריקה, איפה הם מושקעים? אני אתן לכם דוגמה, היום אתה הולך לבנק, נגיד שאתה באת מחול, אתה רוצה להעביר את הכסף שלך מחול לבנק ישראלי, לא נותנים לך. אתה צריך לעבור חקירת FBI, תראה לנו מאיפה הכסף, תביא לנו ניירות, תביא לנו מסמכים. פעם היית יכול להעביר 100 מיליון שקל בהעברה בנקאית ואף אחד לא מדבר מילה. יש כל מיני אוליגרכים, העבירו את הכסף שלהם, ברחו מפוטין, בהעברה אחת 100 מיליון שקל העבירו, הבנקים פה בישראל הרי רוצים שייכנס אליהם כסף, זה דבר נפלא, יישב לך 100 מיליון שקל בחשבון לצ'קים, לא משלמים לך אגורה ריבית, והם על הכסף שלך יעשו מיליונים כל יום. מיליונים מההשקעות. יש דבר יותר טוב לבנקים? אז מה קרה? הבנקים נהיו כאלה חסידים. לא רוצים לקבל כסף. פשוט מאוד. ממשלת ארצות הברית שמה להם אקדח לראש. כל מי שהוא תושב ארצות הברית,
ופותח חשבון בארץ, אתם חייבים לדווח לנו. כל פעולה בחשבון, אתם חייבים לתת לו למלא ניירות של ממשלת ארצות הברית. בתוך ישראל הם עובדים בשביל ממשלת ארצות הברית. אבל היום זה כבר נהיה יותר גרוע. היום אתה מקבל צ'ק 20 אלף שקל מישראלי, עזוב אמריקה. בישראלי לישראלי, לא נותנים לך להפקיד את הצ'ק. תראה לנו מה אתה צריך ללכת לעשות, חוזה הלוואה. אי אפשר לעשות דברים פה. לאט לאט, לאט לאט סוגרים על האנשים פה מכל הכיוונים. די, אין לך עוד. עוד מעט לא הם זומן. עוד מעט לא הם זומן. תראו, הם כבר שואפים להגיע לעולם שהכל יהיה פלסטיק. למה? אי אפשר להחביא. חייבים שלם מיסים. הכל פלסטיק. וזה גם מכה לסוחרי סמים. הסוחרי סמים עד היום איך הם קונים. הכל הם במזומן. אם לא יהיה מזומן, מה עכשיו תיתן לו כרטיס אשראי? מי עכשיו ייתן הוכחה שהוא קונה קוקאין מאיזה אחד בכרטיס אשראי? ביטקוין זה לא ברור מה יהיה איתם. בינתיים זה למעלה. זה או כן או לא. אז מה אני מראה לכם? מה אני מראה לכם? שהעולם מגיע למצב כזה שעוד מעט לא יהיה מזומנים. זה לא נתפס בשכל. ואי אפשר כבר היום לקיים יחסים נורמליים בביזנס, הם סגרו עלינו מכל הכיוונים. הקדוש ברוך הוא מראה לנו, רבותיי, כל העושר שלכם, כל הבניינים שלכם, לא שם גבוה. אתן לכם דוגמה, יש בניו יורק עשרות אנשים שהכרתי, שיש להם בניינים ענקים במנהטן. הנה, אתם רואים תמונה של מנהטן, תסתכלו כל הבניינים האלה. כל בניין פה זה 500 מיליון דולר ומעלה. אין פחות, בניינים הגבוהים האלה. זה, כל דירה 8 מיליון דולר, 6.5 מיליון דולר, 13 מיליון דולר, 20 מיליון דולר, תלוי בגודל הדירה. תכפיל את זה במאות דירות בבניין, תעשה חשבון כמה שווה הבניין. יש בניינים מגיעים למיליארד דולר. הנה, הקדוש ברוך הוא עושה פרעות במנהטן, כל מיני פושעים ופושטקים שרצים ושודדים ובוזזים, ויש קורונה. והחברות אומרות לפועלים לעבוד מהבית, שימו לב מה קרה פה, שימו לב, זה דבר, רק הקדוש ברוך הוא יכול היה לעצב כזה דבר. אז כל המשרדים היו ריקים, חודש, חודשיים, שלושה, אומרים לאנשים תעבדו מהבית. אחד מתכנת מחשבים, הוא לא צריך יותר לבוא למשרד, תביא לנו יצור. נותנים לו מטלות, הכל בזה. עכשיו מה קורה? החברות ראו, בואלה, ביזנס המשיך. גוגל, מייקרוסופט, כל החברות האלה. המשכנו לעשות ביזנס, אפל, כולם. עשינו ביזנס, מכרנו במשלוחים במקום בחנויות. מה אני צריך לשלם 100 אלף דולר לכל שכר דירה? אם אני יכול לעשות את אותו כסף בלי זה. אז מה עשו? אמרו לפועלים, אנחנו סוגרים את המשרד, תעבדו מהבתים. אתם יודעים מה קרה ליהודים האלה שיש להם בניינים במנהטן? תוך חודשיים. כל בניין ירד ב-50% מהערך. זה רק חודשיים. כל הבניינים ריקים. עכשיו מתחננים אליך, בוא קח דירה או משרד, ניתן לך 3 חודשים חינם, שכר דירה. רק תבוא. העיר ריקה, אין פקקים במנהטן. היית נכנס למנהטן בלוק אחד ב-47 סטריט, 15 דקות 100 מטר לזוז. אי אפשר לזוז. העיר מפקוקה לחלוטין, עכשיו ריק. ריק לגמרי, כל הבניינים האלה ריקים, הכל חשוך, הכל סגור. עכשיו אלה בעלי הבניינים צריכים עדיין לשלב משכנתאות של 300-400 מיליון דולר לפי 5% ריבית, ואין דיירים. בין רגע תלמיד ישיבה נהיה יותר עשיר מהמיליארדר הזה שיש לו 20 בניינים במנהטן, שנוסע ברולס רויס, יש לו נהג פרטי ווילה של 20 מיליון דולר. בין לילה, תלמיד ישיבה שמקבל 500 דולר לחודש, ולא נותנים לו בבנק מינוס, אז הוא על אפס. כל חודש הוא על האפס. הוא כבר נהיה יותר עשיר מהמיליארדר הזה שיש לו 20 בניינים. למה? כי הוא לקח הלוואות לפי ערך של 700 מיליון דולר לבניין, והבניין ירד ל-300. אז כבר הוא חייב על הבניין יותר מה שהוא שווה, אז הוא עוזב את זה לבנק. קחו את הבניינים. אז מה יקרה? אז הבנקים התמוטטו, כמו שהיה ב-2008. אז מה יקרה באמריקה? אמריקה נופלת, כל העולם נופל יחד איתה. אז לכן אנחנו לא יודעים מה יהיה. לכן אני אומר, רבותיי, לא נשאר עוד הרבה זמן. עכשיו זה הזמן להתעורר. עכשיו, אני לא יודע מה אתם מתעסקים, לא יודע איזה עבודות אתם מתעסקים.
אבל תדעו לכם דבר אחד, כתוב בגמרא, מי יעלה בהר השם נקי כפיים ובר לבב. שיבוא המשיח יהיו כמה קריטריונים. הגמרא אומרת, לפני ביאת משיח תהיה מלחמת גוג ומגוג, כל העולם יהיה תוהו ובוהו, כל העולם גוג ומגוג. אבל התורה אומר, הגמרא אומרת, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? מה זה חבלי? כמו חבלי לידה. אתם יודעים שאישה נכנסת להיריון לא מרגישה כלום בלילה הראשון, גם לא אחרי שבוע, גם לא אחרי חודש. אחרי זה מתחיל לה כל מיני בחילות, עד החודש השלישי זה מצב לא כל כך טוב, אחר כך זה נהיה קצת משקל, זהו. קצת היא מזיעה ויש לה משקל לסחוב. כשמגיע החודש התשיעי, מתחיל להציר הראשון. כלום, דקירה. אחר כך עוד קצת, עוד קצת. כל פעם זה הולך ומתקטן. התחלה כל 20 דקות, אחר כך כל 17 דקות, אחר כך 13 דקות, כל 10 דקות, כל 2 דקות, כל דקה, כל חצי דקה, כל כמה שניות, כבר, אתה יודע, עוד שנייה היא יולדת כבר. אני, אחד הילדים שלי נולד במעלית של הבית חולים, כבר התחיל לצאת במעלית, של הבוי והיה אבא, לחכה עוד 10 שניות, תן לי כנס לחדר, כבר על המיטה. אומרים, מה, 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 he's coming out, הם צועקים, כמעט התעלפתי. איזה מזל, אם היינו מגיעים עכשיו 5 דקות אחרי הנולד במונית. אז אני אומר לכם, זה נקרא חבלי לידה. חבלי לידה, מה פירוש חבלי לידה? כמה שמתקרבים יותר לאושר הגדול, הסבל הולך ומתגבר. צעקות, צריכות, פוש, פוש, תדחפי, צועקת, ומה לא, ובחיות, ו... אבל איך שיצא התינוק, כמו שהמשיח בא, נכון? שומעים את הקול הראשון, נותנים לו מכה על הגב, איזה הקלה. ככה הולך להיות בביאת משיח. אז הגמרא אומרת, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? צריך שתי תנאים. תנאי אחד, להיות כל כולו בתורה. מה שנקרא אברך או בחור ישיבה, עסוק בתורה. יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. זאת אומרת, אם היה רק תורה, 3/4 מהעם היו עבודים. מה להם ולתורה? הם לא לומדים שעה בשבוע. אפילו דתיים. רוב הדתיים לא לומדים. קצת בין מנחה לערבית, זהו. בשבת באים אולי לאיזה שיעור, במקרה הטוב. כל השבוע הם עסוקים בשטויות שלהם. או בעבודה, או שבאים הביתה, כל בית יש לו מסך כזה ענק על הקיר. כדורגל, רואים סרטים טורקיים, רואים כל מיני חדשות של כל הכופרים. זה הדתיים של היום, מה הם? חוץ מאלה שהם בני תורה, הם לא מסתכלים בדברים האלה. אז מי שבן תורה מצבו טוב, הוא שקוע בתורה, אז כבר מצבו יותר טוב. מה יעשו כל השאר? אז נתנו גם לשאר מצב ככה שהם יוכלו להציל את עצמם. מה התנאי השני? גמילות חסדים. זה כל אחד יכול לעשות. גם מישהו לא בן תורה, גם עם הארץ, אחד שבקושי יודע קרוא וכתוב, הוא יכול לעשות חסדים. חסדים זה תרומות, לתרום, להחזיר אנשים בתשובה, לתרום לישיבות, לתרום לעניים, לתרום לאלמנות, לתרום להקמת מקווה. יש חסר דברים? זה חסד. חסד זה לעזור לאנשים, מסכנים, לבקר חולים, אם אתה יודע לנגן, אתה בא לבקר אנשים, נגן להם קצת, משמח אותם בבית חולים, תומכי שבת, יש לך אוטו גדול, אתה מתנדב, מביאים לך ארגזים, שמים לעניים ליד הדלת, אתה מנקה את הבית כנסת, אתה עושה חסדים, סדר את הספסלים, אוסף את הלכלוך אחרי מוצאי שבת. זאת אומרת, כל עוד אתה עסוק בחסדים, גם כן מצבך טוב. רוב האנשים הם עושים חסד רק במה שהם אוהבים, שמושך אותם, ורק מה שנוח להם. למשל, הוא צריך לנסוע מראשון לבאר שבע. על הדרך, הוא יכול לתת למישהו טרמפ לאשדוד, זה על הדרך, זה לא ביג דיל. שנייה, הוא יוצא ביציאה, מוריד אותו, שתי דקות, הוא על הכביש חזרה. זה לא חסד. זה חסד על הדרך. זה חסד קטן, זה על הדרך. מה הרווחת? אדרבה, מישהו עינים לך את הזמן. דיברת איתו קצת בשיחה. מה עכשיו שאתה צריך מראשון לנסוע לבאר שבע, הוא אומר לך, אני אין לי איך להגיע, אני צריך לנסוע לתל אביב. זה הכיוון ההפוך עכשיו, תל אביב, חצי שעה הפוך. אחד בלילה, שיעור גמרא נגמר, אומר, פספסתי את האוטובוס האחרון. אני קורא לי את זה בדרשות שלי באמריקה. אנשים באים מרחוק, וזה אזור כזה של וילות, אין שם אוטובוסים, ואין שם זה.
אז צריכים לקחת אובר למקום שיש שם רכבות וזה, ומשם יש עוד... אז לפעמים הם מפספסים את האוטובוס האחרון או את הרכבת. הם אומרים, אני רואה, כולם הלכו, אני עוד נשאר לדבר עם כמה אנשים אחרי הדרשה, כבר הדרשה נגמרה לפני שעה, שעה וחצי, אני יוצא החוצה, רואה איזה בן אדם עומד בכביש. שכונה שקטה, כל וילות. ישר אני מבין משהו קרה. אני יכול לשחק אותה ראש קטן, להיכנס לאוטו ולסוע. אני לא יכול. איך אני יכול להשאיר אותו שם, יישאר שם עד הבוקר? מה קרה? למה אתה עוד פה? אין לי כבר אוטובוס, האוטובוס האחרון. לאן אתה צריך? לברוקלין. לכיוון ההפוך. צריך לנסוע למונס, ימין, אבל הוא בכלל שמאלה. וזה 40 דקות מכיוון ההפוך. מה אתה עושה? אתה יכול להגיד לו לא? טוב, בוא ניקח אותך לברוקלין. אז הלך לך עוד שעה וחצי, זה נקרא חסד. שהדבר היה, איך אומרים, קוץ בגרון, ושיבש לך את כל התוכניות, והלכת ועשית למען השם, במיוחד שזה דברים של קדושה, זה נקרא גמילות חסדים, זה יכול להציל אותך. אבל כל זה לא יעזור, גם לא לבני תורה, וגם לא לגומלי חסדים, אם הם רמאים. והיום, על כל 100 איש, מעל 90 רמאים גמורים. היום זה המציאות, אני רואה את זה, אני רואה את זה שנים רבות, וזה רק הולך ומחמיר המצב. רמאים זה לא רק אחד ששודד וגונב ונכנס לאנשים וגונב להם מהחשבונות. זה ברור, כן? רמאים זה אנשים שכל ההתנהלות שלהם בביזנס זה רמאות. הם הלקוחות הכל שקרים, במחירות הכל הגזמות ושקרים וסילופים והחלפת סחורה, ולא אומרים לקליינט באמת על מה הוא צריך שלם, וכל מיני דברים שמחביאים, אפילו נגיד סוחר מכוניות, כמעט כל אוטו שהוא מוכר זה גניבה. הוא לא אומר לאנשים שהורידו מייל, קילומטראז' מהמונה, הוא לא אומר להם ששמו פה שמן, עוד מעט הגיר עומד לגמור, הוא לא אומר לו שום דבר, מה מצב האוטו. אז הבן אדם בא משלם לו 10,000 דולר, על אוטו שווה 7,000. זה גניבה מדאורייתא, אפילו אם זה גוי. אפילו אם זה מחבל מהחמאס שאומר לך יטבח אל יהוד, ככה בפנים אומר לך, מותר לך לגנוב ממנו? אסור לגנוב ממנו, למה? מצווה להרוג אותו. אז למה, אם מותר להרוג אחד כזה שהוא רוצח ילדים, אז למה אי אפשר לגנוב ממנו? זה לא קל וחומר? להרוג אותו מותר, לגנוב ממנו אסור. סיבה היא, להרוג אותו צריך, בגלל שאם לא תהרוג אותו, יהרוג את הילדים שלך. והתורה אומרת, הבא להורגך, השכם להורגו. אבל איזה סיבה יש לגנוב ממנו? זה יציל את החיים שלך? זה כבר סיבה אנוכית. למה אתה רוצה לגנוב ממנו? אתה רוצה להתעשר, נכון? אבל זה לא דרך השם. חוץ מזה, א', זה חילול השם. שזה עושה שם רע ליהדות. וב', יש כאן עוד בעיה. מה היא? ברגע שאתה עכשיו גונב ממנו, אתה משחית את עצמך. אתה נהיה אדם מושחת. היום זה הוא, מחר זה אח שלך. כן, אז אנחנו רואים היום, יש תאוות ממון נוראית. אנשים עמוק בחומר, הם מוכרים את הדברים הכי יקרים בעולם של כסף. הכי יקרים, מוכרים את זה בשביל כסף. זה דבר שלא נתפס. אנשים לא מבינים, אם אתה תהיה רמאי, הפסוק אומר מפורש, מי יעלה בהר השם, מי יזכה? נקי חפיים ובר לבד. אחד שהידיים שלו נקיות, והלב שלו נקי, הוא לא מרמה, לא משקר, ישר כמו סרגל, אפילו לפני משורת הדין. מה שכבר מותר לו לקחת, גם לא רוצה לקחת. פעם היה, ארגנו קבוצה של טייסים לבוא לישיבת פונוביץ', שהרב שח היה בראש הישיבה. הטייסי קרב נכנסו לישיבה, ראו מאות בחורים לומדים, רעש של תורה, פעלו, הכניסו אותם לחדר של הרב שח, נתן להם איזו שיחה ככה על החיים, על תכלית החיים. ביציאה מהשיחה ראו שטר של 100 דולר עם נעץ תקוע על הקיר, והיה ליד זה פתק, מי שאיבד נא לקחת. טייסים מאוד התפעלו, התחילו לדבר על זה, מה? מישהו ככה מצא את זה ושם את זה על הקיר? אומר כן. אז שאל אחד הטייסים כמה זמן זה כאן, אומר כבר 7 שנים. 7 שנים זה תקוע בקיר, ואף אחד לא בא ולקח את זה. 7 שנים זה שם. עכשיו, מהדין כבר מותר לך לקחת את זה, אבל הבית התייאש מזמן.
אתה עכשיו בא רואה את זה, מה, כמה זמן זה פה? 7 שנים. זה שאיבד 7 שנים, הוא כבר מזמן שכח מזה. יש ייאוש כאן. אתה יכול, זה אולי שמצא את זה לא יכול, כי הוא הרים את זה לפני שהוא התייאש. אבל אחרי שהוא התייאש, מישהו בא רואה את זה, יכול לקחת את זה. זה הפקר. זה בלי סימן, אפילו בלי ייאוש. אין סימן, זהו, זה עד רבה, זה נפל. מאות מפוזרים, הגמרא אומרת בבב המציאה, הרי הם שלו. אפילו בבית הכנסת. אתה רואה כסף על הרצפה. זה בדיוק הנקודה. זאת אומרת, הכל היה מותר, ומה רואה אומר? הטייסים התפעלו מזה. מזה הם התפעלו הכי הרבה. שזה עומד שם שנים על הקיר ואף אחד לא נגע. לכן אני אומר לכם, רבותיי, אני אתן לכם רשימה של דברים שאסור לעשות. ואם אתם תתגברו על הדברים האלה, אז יש לכם סיכוי. אם לא, אתם עבודים. אין פה חוכמות. א', אסור רמות בביזנס. לא לגנוב, לא לשקר. אם אתה לוקח כסף, אתה חייב שלם בזמן, תשלומים לספקים בזמן. דבר שני, צריך להיזהר מאוד מאוד לא לקחת מיהודים ריבית. מאוד מאוד להיזהר. מי שלוקח ריבית לא קם בתחיית המתים. זה דבר נוראי. ההפסד על זה הוא מאות מיליארדי דולרים לא ישבו להפסד. שידי תחיית המתים, יקום משה רבנו, יקום דוד המלך, יקום רבי שמעון בר יוחאי, יקום רבי עקיבא, יקום הסבות שלך לכל הדורות. פתאום יתברר לך שאתה נכד של הרמב״ם בכלל, או של רבי שמעון בר יוחאי, או של רבי אגב. אתה לא יודע, אנחנו יכולים לה... מי יודע מי היה סבות שלנו לפני 300-400 שנה? לא יודעים. יש הרבה אנשים, יש להם שמות, קארו, הורוויץ, זה כל אחד מהם יכול להיות נכד של גדול עולם. כן, אשכנזי, אתם יודעים כמה חלבים יש אשכנזי? לך תדע, אולי מצאצאי הארי הקדוש, רבי לורי, יצחק לורי אשכנזי. קארו, זה כמעט בטוח מרבי יוסף קארו. יש הרבה כאלה. פתאום התברר מאיזה משפחה באת. פתאום תראה את כל הסבות שלך במרוקו, בבוחרה, באיראק. פתאום תברר לך שאתה בכלל נין של הבן ישחי. או כל מיני אנשים גדולי עולם. עכשיו, אם אתה מלווה בריבית, אתה לא קם. מראים לך איפה היית צריך להיות ומה הפסדת. מה הפתרון? מה הפתרון? צריך לעשות יותר עסקה. אם אתה מתעסק עם יהודים. אם זה בן אדם מחלל שבת, זה שאתה לוקח ממנו ריבית, ניצלת. למה? מחלל שבת דינו כגוי לכל דבר. לא נחשב יהודי. אפילו בבית קברות יהודי אסור לקבור אותו. ובתורה כתוב, לא תשיך לאחיך נשך ריבית, ולגוי תשיך, כתוב. אם עכשיו אתה נותן הלוואה לגוי, מותר לקחת ממנו ריבית. וגם מותר לשלם לגוי ריבית. אין פה אפליה. מותר לקחת ממנו ריבית, ומותר גם לשלם לו ריבית. הרמב״ם עונה את זה בתור מצווה גם. מצווה, נכון? בדיוק. לפי הרמב״ם זה באמת גם מצווה אפילו לעשות כזרה. אז מה הנקודה? הנקודה היא ככה. ליהודי אסור לקחת ריבית ואסור גם לשלם ריבית. לגוי מותר לקחת ממנו ריבית ומותר גם לשלם לו ריבית. זה עובד לשני הצדדים, כי הוא לא נחשב אחיך. ובפסוק כתוב לא תשיך נשך לאחיך. אבל מי זה אחיך? מי שנוהג בדרך התורה. מי שמחלל שבת, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. גוי לא יכול להיות אחיך. אז במילא הוא הוציא את עצמו מעם ישראל, אז אין בו דין של ואהבת לרעך כמוך. ואהבת לרעך כמוך זה אך ורק רעך למצוות. מי שמדבר נגד החרדים, מי שמבזה את הרבנים, מי שעושה תוכניות כל הזמן נגד הדת, מי ששונא את הדת, מי ששונא את הישיבות, כל האנשים האלה, הם לא נחשבים בגדר אחיך או רעך, יש כל מיני ביטויים, רעך, אחיך וכו', אז אלה לא נחשבים, לכן אין בהם דין של ואהבת לרעך כמוך, וגם אם לקחת מהם ריבית, תסתכלו בילקוט יוסף, בילקוט יוסף, בקיצור, יש קיצור שולחן ערוך, אחד מהספרים, תסתכלו שם הלכות ריבית הלכה ה'. מותר להלוות בריבית למחלל שבת בפרסיה וכו'. הוא מסביר שם את זה, למה הוא לא נחשב כיהודי. אז אם לקחת ריביות מחילונים שהם מחללי שבת בפרסיה, לפחות ניצלת שזה לא נחשב לך שאתה לא קם בתחיית המתים. רק מה תעשה אם הוא יחזור בתשובה? נתת לו הלוואה, אתה לוקח לו ריבית, פתאום מודיע לך שהוא התחיל ללכת לשיעורי תורה. ערער תשובה. ערער תשובה, התחיל להקשיב לרב, הרב חיזק אותו,
הוא מתחיל להשתנות, התחיל לאכול כשר, שם מזוזה, הזמין תפילין. זה מוריד מה אחוזים. פורץ לו, זה פורץ לו. אז מה אתה עושה? אז אתה עכשיו בצרה, אתה לא יכול לקחת ממנו. לכן מה הפתרון? צריך לעשות היתר עסקה. מה זה היתר עסקה? זה הרבה לא יודעים. היתר עסקה זה חייב להיות אמיתי, זה לא איזה חתיכת נייר שעושים פוקוס פוקוס. מחליפים את זה מהלוואה בריבית להסכם שותפות. זה לא הלוואה יותר, יש הבדל בין הלוואה לשותפות. אם אני בא אליך ואומר, תעזור לי, אני פתחתי עסק, אני צריך משקיע. תשקיע, אני אתן לך 20% מהביזנס. אם הביזנס נפל, הלכה השקעה שלך, אתה לא יכול לבוא אליי להגיד לי, תחזיר לי את ה-20%. כי השקענו בביזנס, בתור שותפים. נתת כסף, אני נתתי, אתה מקבל לפי האחוזים שלך, ואני לפי האחוזים שלך. נפל העסק, שנינו הפסדנו. זה שותפות. אם אני נותן לך הלוואה, ואני עושה איתך את הריסקה, ונפל הביזנס, ואני עכשיו בא אחריך לקחת לך את הבית, זה סימן שכל השותפות הזאת זה היה רמאות. זה לא באמת היה שותפות. אז אם עושים את הריסקה, צריך לעשות את זה על דעת שאם הביזנס נופל, אני אסור לי להטריד אותו יותר. אז מה הפתרון? מי יהיה כזה פרייר? בן אדם אומר לך, דוד, אני פותח פיצריה, חסר לי 100,000 דולר, בוא תשקיע אצלי. תן לי, אני אתן לך, אני יודע מה, אחוז לחודש. אתה אומר, מה אני עכשיו, זה בחור בן 22, פותח במדינה הזאת, מי כבר שורד היום במסעדות? רוב המסעדות נסגרות תוך שנה. עכשיו אני אתן לו 100,000 דולר, הוא יבוא אליי עוד שנה, יגיד, איבדתי את הביזנס, מה אני אעשה? נכון? אז מה הפתרון? הפתרון הוא להגיד לו, אני שותף בכל נכסיך. לא רק בביזנס שאתה פותח. יש לך בית, אני קונה אחוזים בבית שלך. יש לך מכונית, אני קונה במכונית. יש לך עוד חנות, אני קונה בחנות. יש לך עסק של ביטוחים, אני קונה בעסק הזה. ואז, אם עסק אחד נפל, יש לי עוד 4 עסקים. אני שותף גם שם. העסק השני נפל, אני שותף בעוד 3. תמיד יש סיכון, אבל גם לשים כסף בבנק הפועלים יש סיכון. או בנק דיסק, מחר יכול לפשוט רגל. התחלתי להסביר לכם שממשלת ארצות הברית, למה הבנקים בישראל כל כך פרנואידים? למה? נתנו לבנק הפועלים 400 מיליון דולר כנס. על זה שלא דיווחו על אזרחים אמריקאים שפתחו שם חשבון. אמרו להם, אם לא תשלמו את הכנס, אנחנו ננתק אתכם מהסליקה של הווייר. של הווייר, יש, אתם יודעים, יש איזה מספר, שמישהו אומר לך להעביר לך העברה בנקאית לחול, סוויפט, זה נקרא סוויפט. זה מה שעשו לאיראן, ניתקו אותם מהסוויפט. הם לא יכולים לעשות ווייר אפילו, לא לקבל ווייר. ניתקו אותם מהבנק העולמי. אמרו לבנק הפועלים, לא תוכלו לעשות עסק באמריקה, לא יהיה לכם רישיון, אתם גמורים. אז גמרנו, המניה שלהם תתרסק לאפס. אז הלכו, שילמו 400 מיליון. מאז הם שוטרים של ממשלת ארצות הברית. אתה בא לפתוח חשבון, עושים חקירת FBI. אתה מפקיד איזה צ'ק, מאיפה זה בא? תגיד לנו שהבן אדם שנתן לך את הצ'ק שיביא לנו הוכחה שהכסף הזה כשר. איפה היה כזה דבר? למה זה? כי הם שילמו על זה ביוקר, כמה בנקים ישראלים, אז עכשיו הם כבר למדו לקח. מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. ככה אומרים בצבא. שאני רוצה להגיד לכם, תדעו לכם רבותיי, בן אדם יכול להיות שומר מצוות, יכול להיות צדיק, יכול להיות זקן, כובע, הכל. הוא נכשל בכמה דברים, דפק לו את הכל. אחד מאיזה ריבית, צריכים מאוד להיזהר בזה. דבר נוסף שזה חשוב מאוד, להיות דתי רובוט זה עדיף מלהיות חילוני, זה בטוח. לפחות אתה לא מחלל שבת, לפחות אתה שם ציצי, לפחות אתה שם מזוזות, לפחות אתה בא לתפילה, אתה שם תפילין כל יום, אתה נותן צדקה כל יום, אבל אתה רובוט. מה זאת אומרת רובוט? הכל אצלך כמו אבן. אני מניח תפילין, אין ברירה, חייבים. אני בא לבית כנסת שבת, מה אני אעשה? מה אני שן? לא נעים מרצון. הכל מאילוץ. זה נקרא מצוות אנשים מלומדה. כמו שאתה יודע לנסוע למקום מסוים, גם אם אתה מדבר בטלפון, אתה לבד מגיע לשם, בלי לחשוב על הדרך. כי כל יום אתה נוסע לשם, אז הידיים שלך לבד מביאות אותך לשם. זה נקרא דתי רובוט. מצוות אנשים מלומדה. הכל הוא עושה כי הוא התרגל. מגיל קטן, ככה הוא עושה ונגמר. זה לא טוב. זה מדרגה נמוכה. אני צריך להתלהב במצוות, להתלהב, לשים תלית ותפילין, ובנו שונה איזה זכות יש לי, לשים תפילין כל יום. לבוא לתפילה, לענות קדיש, להתלהב, שמור שבת, לענות, להדר, להביא אוכל משובר, לכבוד שבת. אבל צריכים לדעת את זה רבותיי, אחד הדברים הכי חשובים זה תיקון המידות.
זה הרבה לא יודעים. רוב הדתיים לא יודעים את זה. אתה שואל אותם מה צריכים לעשות, אומר צריך לעשות מצוות, אסור לעשות עבירות, צריך ללמוד הרבה תורה, צריך לעשות חסדים, נכון? אסור להיות גנב, אסור לעשות עבירות עם בחורות, כל מיני דברים כאלה. זה בערך מה שהדתיים יודעים. רוב הדתיים לא יודעים שאתה גאוותן, אם אתה מת גאוותן, מתת רשע. גם אם היית שומר מצוות. אתה כעסן, נפטרת מן העולם עצבני, נכשלת. אתה קמצן, נפרדת מהעולם הקצלן, נכשלת. אתה אנוכי, נכשלת. כל דבר ודבר במידות, אם אתה לא מתקן את המידות, אתה נכשל. הוא צריך להחליט מה לעשות איתך, ישלח אותך עוד פעם בגלגול, ישלח אותך לגיהנום, להתנקות, זה כבר חשבונות שמיים. אבל זה לא מספיק רק להיות שומר שבת, גדל זקן, ללמוד גמרא כל היום, כי כתוב תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה שרוחה בשוק טובה ממנו. שמעתם מה חז"ל אומרים? אתם יודעים מה זה תלמיד חכם בלשון חז"ל? זה לא תלמיד חכם של היום, גמר שני משניות, כבר קוראים לו כבוד הרב. אני לפעמים שומע דרשנים צעירים, בלי להגיד שמות, עברית הם לא יודעים לדבר. עברית, תקינה, הם לא יודעים לדבר. בורים ועמי ארצות. אתה רואה שזה אנשים שבחיים שלהם לא קראו, אין להם אפילו את הלשון התקינה איך לדבר. לא יודעים להבדיל, זכר, נקבה. דברים מוזרים. אתה שואל את עצמך, איך אלה נהיו רבנים? אתה שואל את עצמך. התשובה היא, זה רמת הדור. בדור שלנו, אחד גידל זקן, שם איזה כובע, עושה קצת פרצופים, יאללה, נהיה בבא. כבר עומדים בתור אליו. זה לא נקרא, זה אתה יכול לעבוד על אנשים. כשאתה מגיע לקדוש ברוך הוא, הוא יודע בדיוק מי אתה, הוא יודע אם אתה ישר, הוא יודע אם אתה שחקן. אחד אומר, אחד בא לישיבה שלי בירושלים אתמול, לחפש אותי, הוא שמע שאני בארץ, הוא חשב, הוא ימצא אותי שם. כאשר אליי הרב משם, אומר, בא לכאן איזה אחד, ומה זה באורות? מה אומר לי? תגיד לרב מזרחי שילך לפגוש את הרב הזה, שזה רב אחד עם כיפה סרוגה, שעושה את עצמו משיח, משחק אותה כאילו הוא נביא. אז ההוא התמים הזה כבר מאמין שהוא משיח. הנה לנגד עינינו פרשיית שבתאי צבי מחדש. ההוא עושה ככה פרצופים, ככה עם הידיים, ויש לך שוטים. שלא מבינים שהאדם הזה לא רק לא משיח ולא רק לא נביא, אפילו א' ב' של יהדות הוא לא יודע. לא, סתם יודע כמה לתת דרשות. לפחות הוא מדבר חזק. זה לזכותו יאמר. מדבר מוסר, מדבר... יש היום תלמידי חכמים גדולים, לא מדברים מוסר. לא מדברים אל העם, כלום. כבוד הרב, תגיד מוסר. זה לא דרכנו. מה זה לא דרכך? מה, יש לך תורה משלך? התורה אומרת, צריך לדבר חזק עם האנשים, אז זה הוכיח תוכיח. אז איך אומרים? אליה וקוץ בה. אבל מה אני אומר לכם? התמימות של האנשים, זה עובד בעולם הזה. אבל נגד הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לעשות חוכמות. עכשיו זה חודש אלול, אנחנו כבר שבוע בתוך אלול. נשאר עוד שלושה שבועות ליום הדין, ואולי זה יום הדין האחרון. דבר אחד בטוח, גם אם זה לא יום הדין האחרון, המצב יכול להחמיר שבעתיים בעוד חודש, עם כל הקורונה הזאת. היום הודיעו שבברוקלין התגלו הרבה מקרים חדשים. כבר היה נראה שניו יורק יצא מזה. התגלו מקרים חדשים באיזה אירוע, הרבה נדבקו. וגם אומרים שמישהו שכבר היה לו את זה, קיבל את זה עוד פעם. אם זה נכון, אז זאת אומרת עוד כמה חודשים עכשיו עם הרוגים, ועם עוד פעם סגר, וסגרו עוד פעם את העסקים. הקדוש ברוך הוא לא מרפא, הפעם הוא לא מוותר. אין כזה דבר. אני לא אתן מכה שניים וילך, כמו השעיה עד היום. או שאתם נכנעים, או שאני אחריף את העולם. אחד מהשתיים. אז אני אומר לכם, בואו נהיה אנחנו חכמים. תאמינו לי, זה ישתלם לכם. בואו נהיה חכמים. קודם כל, תתחילו לעבוד על לימוד תורה יומיומי. כי מי שלומד תורה כל יום, אפילו דרשות. אתה שומע הרבה דרשות, זה מחזק אותך, אין חוכמות. אתה פתאום רואה שאתה מסתכל על דברים אחרת, דברים שחשבת שזה טוב, אתה מבין שזה רע, דברים שחשבת שזה רע, אתה מבין שזה טוב. אני, יש לי כמה הורים באמריקה של בחורים, הם היו מאוד מתנגדים שהבן שלהם ילך לישיבה, מאוד. אז אמרתי לבן, תן לאבא שלך את הדיסק, תגיד לו שבדרך לעבודה הוא ישמע.
רק שמע דיסק אחד, 30 שעות דרשות, הוא כבר מעודד את הבנים האחרים, גם אני רוצה שגם אתם תלכו לישיבה. כל התפיסת העולם שלו השתנתה. לפני זה, או מה פתאום ישיבה, אני רוצה שילך לאוניברסיטה. עכשיו שהוא שמע את הדרשות, הוא מבין מה זה תורה, ואיזה זכות יש לו, פתאום הוא נהיה בעד. הנה לך דוגמה איך התורה יכולה להחליף בן אדם 180 מעלות. לכן אני אומר לכם, קודם כל, אם אתם רוצים להציל את הנשמה שלכם, העולם הזה הוא כרף עין. לפני שתרגיש, אנחנו כבר נהיה מחוסים באפר. לפני שתרגיש. זה צ'יק צ'ק נגמר. אז מה אני אומר? אני אומר, קודם כל, תתקשר לתורה. התורה, הגמרא אומרת, עשה תורתך קבע ומלאכתך ארעי. שהתורה זה העסק האמיתי שלך. שואלים אותך, מה אתה עושה? אני לומד תורה. לא, לא, אבל מה אתה עושה בפרנסה? אני לומד תורה. פרנסה זה עזוב אותך, זה לא חשוב. מה התפקיד שלי? אני קשור לתורה. אני עבד השם, אני לומד תורה. כל דקה שיש לי, ברכבת, באוטובוס, פה, הלכתי לחתונה, עוד חצי שעה, רק החופה תתחיל, יש לי איזה ספרון, פותח, עוד כמה משניות. תקשר את עצמך לתורה. דבר שני, כל הזמן תקשיב למוסר, כל הזמן. המוסר משנה אותך, נותן לך איסורי מצפון. הקדוש ברוך הוא עשה לאדם מצפון. למה? שתרגיש רע. למה הוא רוצה שתרגיש רע? כי זה מתקן אותך. אם אתה פוגע במישהו, נהיה לך איסורי מצפון. גזלת מישהו, נהיה לך איסורי מצפון. שיקרת מישהו, נהיה לך איסורי מצפון. כל הדברים שאתה עושה מביאים לך איסורי מצפון. למה? זה כמו אור אדום. תבדוק, המנוע עולה באש, תבדוק. זה נקרא איסורי מצפון. אם המצפון שלך כבר לא עובד, אתה גמור. הרב מקוצק אמר פעם משפט, ואני אתן לכם אולי זמן לשאלות. הרב מקוצק אמר משפט מאוד מזעזע. הוא אמר ככה. כל אדם חייב לדמיין שהשטן עומד לו ליד הראש עם גרזן, עם היד מונפת למעלה, והראש שלך ככה כמו בגיליוטינה. וכל שנייה הוא עכשיו עומד להוריד את הגרזן ולקרוא אותך את הראש. ככה בן אדם צריך לחשוב. להיות דרוך. הנה זה בא. עוד דקה אני גומר. עוד שנייה אני גומר, פתאום יגידו לי יש לך קורונה, פתאום התקף לב, פתאום איזה מכונית תדרוס אותי. לא יודע מה יהיה. אני מוכן לרגע הזה. מה זה אני מוכן? וידועים, תורה, תיקון המידות. אני מוכן לעולם הבא. ואומר הרב מקוצק, ואם בן אדם לא מצליח להגיע לכזה, כזאת מחשבה, שהשטן עומד עם הגרזן ועומד לקרות לו כל רגע את הראש, סימן... שהשטן כבר קרת לו את הראש. שמעתם רבותיי? סימן שאתה כבר אבוד, כי המצפון שלך לא עובד. ואם המצפון שלך לא עובד, זה סכנה נוראית. זה כמו אוטו שאין בו מנורות אזהרה. כלום, לא אומר לך ברקסים מומחים הולכים ללכת, שמן, כלום. תיסע באוטו, עולה באש. לי זה קרה פעם. חזרתי משדה תעופה אמצע הלילה, הייתי תשוש. היה לי מכונית טויוטה טובה, חבל. יחסית לא הייתה כל כך ישנה, כמה שנים על הכביש. איך שאני נוסע מהשדה תעופה לכיוון מונסי, זה שעה ורבע נסיעה, שעה וחצי, באמצע הדרך פתאום נדלק לי האור, צ'ק אנג'ן. אמרתי, יאללה, יש לי עוד 20 דקות נסיעה. מה כבר יקרה? מחר אני אקח את זה למכונאי, מה? תוך 20 דקות ילך האוטו? עוד פעם נסעתי, התחלתי להריח קצת ריח, עוד קצת, האוטו פתאום מתחיל ככה לחנק, פתאום אני שומע בכביש מהיר, ככה האוטו ככה, נכבה האוטו, בשארית כוחותיי עוד, יצאתי מהכביש, שלא ייכנסו לי מאחורה. ירדתי, אין אפשר להניע את האוטו, הלך מנוע. עכשיו אמריקה זה לא ישראל, פה אתה הולך עושה אוברול, משלם כמה אלפים, שווה, האוטו יש לו ערך, שם אוטו כמה שנים על הכביש, ככה הוא לא שווה הרבה. לקנות מנוע חדש עולה יותר מכל האוטו הזה. לכן אתה זורק אותו, מוכר אותו לחלקים, כמה מאות דולרים, נגמר הסיפור. הלך האוטו על טמטום, הייתי צריך לעצור, לחכות, אולי שיתקרר, לא יודע מה. הלך לו המנוע, משאבה, שמן, הלכה, הלך האוטו. קיצור, מה אני מסביר לכם? אם המצפון לא עובד, כל רגע יכול ללכת לך החיים. לא האוטו. האוטו כפרת עוונות, יבוא חדש. החיים של הבן אדם יכולים ללכת. אז אני אומר עכשיו, אלול, הולכים לסליחות, יש כאלה הסליחות בשבילהם זה שירים. שירים. חתנו לאיפה, טוב שלא מביאים טופים גם.
זה כבר נהיה מודה היום, סליחות. אדוני, סליחות, הלב שלך צריך להתרסק כשאתה קורא את המילים האלה. אנשי אמונה עבדו, תמנו מראות, תשש כוחנו מצרות, שחנו עד לימוד, שפלנו עד אפר. מה זה שחנו? כמו שיח, נמוך. הקדוש ברוך הוא כופף אותנו. שפלנו עד אפר, נהיינו חול, דורכים לנו על הראש, עבדים משלו בנו. עבדים, אלה כל הגויים האלה שהיו עבדים, נהיו המושלים בנו, אנחנו רועדים מהם. פורקן מידם. אומרים לך, חכמים עבדו מן העולם, אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד בפרץ. הם היו עומדים ומונעים את הפרצה, כאילו יש חומה, והם החומה שלנו. גיבורים לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות, היו לנו לחומה, למחסה ביום זעם. איזה מילים. אז הלכו. מה זה אנשי אמונה? מה שאמרתי, אנשים עם ידיים נקיות. לא גונבים, לא משקרים. אני מכיר, ברוך השם, בעולם הזה, כמה אנשים שהם ישרים יותר מסרגל. מדהים היושר שלהם. כאילו אין להם יצרה. לא ישקרו, לא יעשו כלום, לא יגעו בלי רשות. מדהים, מדהים, מדהים. ונתת יותר מדי, בא להחזיר. זה כאלה אנשים. בין בזה מתעסקים עם יהודים, בין מתעסקים עם גויים. יש כאלה, זה לא התיקון שלהם. הם מגיל כזה קטן, הם ישרים. ואנשים מטבעם ככה. מי שהטבע שלו להיות עקום, הקלקל, רמאי, נוכל, סלפן, מגזימן, כן? ומצליח להיות ישר, הוא יש לו שכר ענק בשמיים. מי שמגיל קטן נולד ישר, אין לו תאווה לגנוב, אז יש לו שכר קטן. מי שיש לו תאוות אוכל, זה אבי אבות התומה. האוכל, תראו, רוב האנשים בעולם גרסים כאלה. איפה שאתה לא הולך? תלך לאירופה, תלך לגרמניה, תראה את הגרמנים כרס כזאת, למה מרוב הבירות? תבוא לאמריקה, אותו סיפור. אנשים, באמריקה בכלל יש מגפת השמנה. אנשים כל היום המבורגרים, כל היום אוכל תעשייתי. חצי עולם מעשנים סמים. דברים לא בריאים, משהו לא, לאדם לא יכול לשלוט בפה שלו. תראו בחתונה, בן אדם כבר בילה, גמר שבע קומות אוכל. ראיתם חתונה בוחרית? שבע קומות. אין מקום בשולחן, אז מביאים ככה, שמים את הקבה פה ואת העופות פה ואת הזה והגוג'גוג'ה וזה. אין כבר איפה לשים. ואנשים מבלים ומבלים, כולם מבלים, כל האורחים. ובסוף מביאים דיזרט. אני כינוח, ואיך שהגיע הכינוח, כל האנשים באולם כמו מגנט לקיר, איפה ששמו את זה, התרוקן האולם. מה יקרה אם לא תאכל גלידה, יא חביבי? איך גלידה שמו לך באיזה גביע, או איזה קצת מילון ואבטיח? איך, מה, כאילו המשיח הגיע. בוא נראה אחד שאוהב גלידה, ובא לו עכשיו גלידה טובה, או כל הכינוחים האלה של המרוקאים, ההוגות המתוקות האלה, הוא מת על זה ולא נדחף. חכה, תן לכולם שיקחו, יישאר, יישאר, לא יישאר, לא, לא נאכל. זה איזו הגיבור הכובש את יצרו. לא כתוב איזו הגיבור שאין לו יצר, או שהרג את היצר, אין כזה דבר. שכל יום יש לו יצר וכל יום הוא כובש אותו. הנה עוד קרב, כבשתי אותו. עוד קרב, כבשתי אותו. 20 שנה נלחם בו, כל יום מנצח אותו מחדש. פה ושם יש נפילות, כתוב שבע, יפול צדיק וקם. יש גם נפילות, אבל באופן כללי, היצר משכנע, והוא, אני יש לי עכשיו איזה בחור חסיד בניו יורק, הוא בלי עין הרע, אב בשר, הוא לא נשוי, בין 21-22, הוא שומר על העיניים שמירה אבסולוטית. הוא שמע דרשות שלי ושל אול דרשן. הדרשן ההוא מדבר חזק מאוד כל הזמן על תיקון הברית, תיקון הברית. החסיד הזה נהיה אובססיבי, שומר על העיניים. עכשיו, כל עבודה שהייתה לו, היה לו עבודה בהלוואות, הוא הרוויח הרבה כסף, עזב את זה. אמרתי לו, למה עזבת את העבודה הזאת? הוא אומר לי, זה חילול השם. הגויים אומרים, תראה את היהודים, שוחטים אותנו פה עם הריביות. לא רוצה כזו עבודה. אחר כך הלך לרעיון עבודה, נתנו לו אחלה עבודה.
אז הייתה שם איזו אישה אחת יפה ולא צנועה, והוא שאל את הבעל הבית, היא עובדת פה האישה הזאת? הוא אומר כן. הוא אומר כאן במשרד? הוא אומר כן. אז אני אצטרך לעבוד איתה יום יום? הוא אומר כן, היא חלק מהמערכת פה. אמר תודה רבה, אני לא מעוניין בעבודה. למה? אני יודע, אני יושב פה, אני לא יכול לשמור על העיניים, לא להסתכל עליה. אני לא רוצה כסף שבא דרך עבירות. אמרתי לו, אם ככה... אתה לא תוכל לעבוד באף עבודה, כי בכל עבודה ייכנסו נשים וזה. אומר לי, לא, אולי השם יזמן לי עבודה מאחורי הקלעים, באיזה מחסן, שאני לא אצטרך לראות את הנשים, אני אעבוד, יערוז, יעשה. לא עובר שבוע, אומר לי, I found a great job, מצא עבודה, בלי נשים, בלי פריצות, מה, מה? רואים שהקדוש ברוך הוא לא מפקיר אנשים שעושים למענו, אין כזה דבר שתפסיד. זה באמת היה, עכשיו הוא שואל אותי, מה אני צריך לתקן? אמרתי לו, את אהבת האכילה. אומר לי, איך אתה יודע? אני אומר לו, אני רואה. אני אומר לו, אני רואה. זה בן אדם בן 22, לא, אתה צריך להוריד בסביבות 50 קילו. ואם אתה לא תוריד, אתה הורס לעצמך את השידוך. למה? רוב הבחורות לא יסכימו כזה דבר. הוא אומר לי, עד כדי כך? אני אומר לו, כן חביבי, זו המציאות של העולם. אתה רוצה שאני אספר לך צ'יזבטים? שנדבר על זה בעוד 10 שנים? תתחיל לעבוד על זה. הוא אומר לי, קשה לי. אמרתי לו, או, כל אדם יש לו משהו בחיים שקשה לו. אחד זה כספים, השני זה נשים, השלישי זה אוכל, הרביעי זה עצבים, רותח עצבני כל היום. ראיתם איזה צפצופים יש פה בכבישים? עוד לא נהיה ירוק, כבר ארבעה אנשים אחריך מצפצפים. טיפה סטית מהקו, וואו, איזה עצבים, איזה פרצופים. מוכנים לרצוח אותך על טיפה שעיקפת אותו שתי שניות. עכשיו, מה שמצחיק, אותו אחד שמשתולל בכביש ומתקלל ומצפצף, שהוא מגיע הביתה, מה הוא עושה? מה הוא עושה? יושב, הוא לא עושה שום דבר. סתם, יושב בבית, מדליק את הטלוויזיה, מסתכל על איזה... רב עם האישה. זה בלי קשר עכשיו לכביש. המציאות אבל, אני לפעמים רואה אנשים בבית הכנסת, איך הם מתעצבנים שהתפילה מתארכת. ששמו איזה חזן שמתפלל בשירים וזה, מה, תורך ציבור? מה זה זה? כל פעם שמים אותו, אבל יש לו הזכרה, הוא באבלות. מה אכפת לי? שיגיד קדיש. מילא, מילא, אם זה היה חכם עובדיה שכל דקה אצלו יקרה, הוא רוצה לרוץ לגמרא, אז הוא היה אומר, מה אתם שמים לנו חזנים, מושכים את התפילה עוד שעה סתם? זה תורך ציון, זה ביטול תורה. אבל זה שמתעצבן, איך שתיגמר התפילה, הוא עומד עם הדג מלוח עוד שעתיים פה, ועם הכוסית וויסקי, ומדבר ומפטפט, שמעת עם ביבי, שמעת על ההסכם עם קווית. איך קוראים להם? דובאי. מה? זה יותר חשוב לך עכשיו מהתפילה? שרים לחדוש ברוך הוא, משבחים אותו? מה אתה אומר? אוף! מושכים, תורך ציבור, מלא, תרוץ לגמרא, אתה צודק. אפשר להתפלל יותר מהר. אבל מה אתה עושה? עומד בבית כנסת עוד שעה ומפטפט ומקשקש. הבנתם את הצביעות של האדם? זה הכל צביעות, הכל. אז אדם צריך להתחיל לעבוד על מידת היושר, תדעו לכם. חותמו של הקדוש ברוך הוא זה אמת. לא לשקר, לא לרמו, כלום. שום דבר, להגיד רק את האמת. וגם שנראה שעכשיו אתה מפסיד, ועוד פעם אתה מפסיד, ועוד אין כזה דבר. עוברים כמה חודשים ואתה מרוויח. ואני אסיים בסיפור קטן של חצי דקה, שרק בשביל זה ישווה לכם לבוא. היה פה בארץ זה רב צדיק יסוד עולם, קראו לו הרב משה פיש, זצ"ל. הוא היה לו ישיבה, זה נקרא דרומה. שם היו לומדים בחורים מארגנטינה. היו באים מארגנטינה לומדים. עכשיו הוא היה מקורח הנסיבות נוסע לארגנטינה לאסוף כספים. ומשם היו מממנים אותו. אחד מהבחורים שבאו מארגנטינה הוא בן של סגן הנשיא. איזה מישהו עשיר, בעל כוח. ישב שנה בישיבה, שנה שנייה, אבא שלו אומר לו, מה אתה נסחף? אתה צריך לחזור לאוניברסיטה. הוא אומר לו, אני עם האוניברסיטה גמרתי, אני אוהב לחשקה נפשי בתורה, רוצה ללמוד תורה. לא רוצה אוניברסיטה. אבא שלו התחלחל, הוא איזה משכיל, מלומד. מה פתאום? זה לא היה תוכנית. הוא אומר לו, עזוב תוכנית, אני אוהב תורה, לא רוצה לשבת שם עם הליצנים וכל הכופרים והשמאלנים. לא רוצה. טוב לי פה ללמוד תורה, נתחתן, יקים בית חרדי. מה פתאום? בקיצור, מריבות, ויכוחים. הוא התקשר לרב פיש, אבא שלו. תגיד לו שיעזוב את הישיבה ויחזור לארגנטינה.
אומר לו הרב פיש, איך אני יכול לעשות כזה דבר? לנתק נשמה מהתורה, אני יכול לעשות כזה דבר? מה פתאום? זה לא. בקיצור, לא עוזר שום דבר. האבא זה עלה על מטוס, בא במיוחד לארץ, לתפוס את הבן שלו באוזן ולהעלות אותו על הטיסה. הבן אומר לו, אבא, כיבוד הורים, עד כאן. לא כשזה בא על חשבון הנשמה שלי. קיצור, הוא בא, אומר לרב פיש, תצווה עליו עכשיו לארוז מזוודה ולבוא איתי לשדה תרופה. אומר לו הרב פיש, זה לא בידי, זה הנשמה שלו, זה זכותו לעשות מה שהוא מבין. אני לא אסלק אותו מהישיבה. אומר לו, אם אתה לא מצווה עליו עכשיו לעלות איתי לטיסה, אתה לא תדרוך בארגנטינה יותר. אין כספים מארגנטינה. אני אדאג שכולם ידעו. אתה גמור. לא תוכל לממן את הישיבה הזאת. תחליט. אומר לו, זה לא בידי. אם תהיה ישיבה, לא תהיה ישיבה, זה בורא עולם. עכשיו יש לי יותר להגיד לו לקום, לא, אז אני לא יכול לעשות. מה שיהיה מחר זה כבר לא בעיה שלי. אני יודע, עשיתי את הדבר הנכון. הוא ראה ככה, קלטה עליו הרעה. חזר אבל וחפוי ראש לארגנטינה. באמת, הרב משה פיש, מזמינים אותו לחתונה בארגנטינה, הוא בא, אף אחד לא אומר לו שלום, הוא יושב שם בחופה, לא נותנים לו ברכה, נותנים לכל מיני עמי ארצות ברכות, והראש ישיבה יושב. אנשים התעצבנו, אומרים לו, כבוד הרב, למה אתה בא שיבזו אותך? תבוא לריקודים! מה אתה בא לחופה? מעלים כל מיני ארכי פרחי ולך לא נותנים ברכה, התעצבנו כמה אנשים. אמר, זה בנים שלי, אני גידלתי אותם בישיבה, אני יכול לא לבוא לחופה שלהם. קיצר, הוא נפטר. שאלו את הבן שלו, איך אבא שלך היה כזה אמיתי וקנאי עם השם? לא פחד מיומים, מכספים, אני עם השם לא זז מהאמת. אז הוא אמר משהו מדהים. הוא אמר, אבא שלי היה לו מהלך שונה משאר גדולי ישראל. כל גדול בישראל יגיד לך, אל תפחד. מעולם לא עשה אדם משהו לשם שמיים והפסיד מזה. לא מצדקה ולא מלא לגנוב ולא מלא לחלל שבת, לסגור את העסק בשבת. בלונג רן, בטווח רחוק, אין כזה דבר שאתה תפסיד. אולי לעת אתה נראה שאתה מפסיד. שנה, שנתיים, שלוש. בסוף, הקדוש ברוך הוא מחושב אצלו הכל. זה ויתר על החנות בשבת בשבילי. לא יכול שיפסיד כסף. אין כזה דבר. זה הולך גונב, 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 לא יכול להיות שיהיה לו בזה ברכה. עוד כמה שנים במכה הכל הולך בעסקה אחת. ככה זה עובד, זה כולם יגידו לך. זה... אומר, אבא שלי היה לו מהלך אחר. אבא שלי אמר, ריבונו של עולם, אני עשיתי עכשיו עבור האמת, והלוואי שאני אפסיד מזה. אל תחזיר לי, אל תצ'פר אותי בדלת אחרת. אני רוצה להקריב את מה שהפסדתי עכשיו, קורבן. להראות לך כמה שווה לי להפסיד בשביל האמת שלך. מהלך אחר לגמרי. כולם אומרים, מה יש לך לדאוג? אתה תקבל, השם נאמן לשלם שכר. הרב היה אומר לקדוש ברוך הוא, בונו שלא, אל תחזיר לי. אל תחזיר לי. הפסיקו לי את התרומות, שאני אפסיד. לקחו לי, ביזו אותי, לא נורא. אל תחזיר לי את הכבוד, לא רוצה כלום. מה שעשיתי, עשיתי למענך. לא רוצה פיצויים. זה מהלך גדול, רבותיי, זה לא פשוט. זה מדרגה, וואה. לא, אני לא רוצה שום דבר חזרה. עשיתי, לא רוצה לקחת חזרה. יש איזה בחור פרסי אחד, שילם מיליון דולר לוותיקן, לכמה מהסקנים שם, כדי לשחרר את המנורה של בית המקדש, להביא אותה אלינו למונסי. אני כבר ראיתי את כל הניירות שחתמו. הם ביקשו 6 מיליון דולר ומבצע חשאי. יעלו את המנורה למסעית באיטליה, ייקחו אותה לאונייה, יעלו את זה על אונייה, זה יגיע לנמל בניו ג'רזי, אנחנו ניקח צוות של ישראלים של המובינג, יעמיסו את האונייה ואת המנורה באמצע הים, לוקחים את זה לבית של איזה רב במונסי, יבוא טרקטור, כבר דיברנו, הכל היום הוא מבצע של קומנדו. הטרקטור יום לפני יחפור באחורה, רק כמה אנשים ידעו מזה. לחפור שם בור, להכניס שם את המנורה של בית המקדש ולחסות אותה בחול. ואף אחד לא ידע, ואיך שיבוא המשיח, לבוא, יש לנו את המנורה מוכנה. זה היה התוכנית. הפרסי הזה נתן מיליון מקדמה, והיה צריך לתת עוד 5. ומי דפק את כל המבצע? שני הרבנים הראשיים בארץ, נודע להם מהדבר, לא יודע איך. הם יצרו קשר עם הוותיקן, אמרו, תדעו לכם, אם אתם משחררים את המנורה לאמריקה, זה לא טוב. אם אתם משחררים, תשחררו את זה לארץ.
הם נבהלו שנודע הדבר, שימו לב מה זה דליפה. נבהלו, הלכה העסקה. שאלתי את הרב שירגן את כל זה, ומה עם המיליון דולר? הם אמרו, אם אתם רוצים נחזיר לכם את הכסף. אבל הפרסי הזה אמר, לא רוצה את המיליון דולר חזרה. אני את המצווה שלי עשיתי. לא רוצה. ויתר על זה. ויתר על מיליון דולר. למה? למען המנורה. זה דוגמה לאנשים בעלי אמונה אמיתית. אין כזה דבר שתפסיד למען השם. לכן אני אומר לכם, רבותיי, להתחזק ביושר, בלי ריביות, בלי שטויות, ולעמול חזק בתורה ולשמוע הרבה דרשות, התורה משפרת אותך, לא יעזור לך כלום. ניכנס ליום הדין במצב יותר טוב משנה שעברה, כי השנה הבאה היא קריטית שלא הייתה דוגמתה 2000 שנה. מה עומד להיות? קודם כל יכול להיות פה מלחמת אחים בארץ. הכל כבר הולך לכיוון הזה, זה דבר ראשון. דבר שני, יכול להיות התמוטטות טוטלית של הממשלה. כמה זמן הממשלה תחזיק מעמד? נפגעת עכשיו, אין הכנסות ממיסים, יש בעיות רציניות. אתה לא יכול לדעת מה יהיה. יש כל כך הרבה סכנות על הפרק. לכן אני אומר, אנחנו לא יודעים מה יהיה, אבל דבר אחד אנחנו כן יכולים לדאוג, שאנחנו ננצל על ידי שיהיה בנו תורה, גמילות חסדים, יושר, צדקה, וקשר לתורה, כל הזמן, קשר, לא רק בלתת כספים לתורה, גם כשאני בעצמי אלמד תורה. ומי שקשה לו לקרוא ספרים ולהתרכז בשיעורים, לפחות ישמע דיסקים. אבל של דרשני אמת, של דרשנים שמזעזעים את הנשמה, לא דרשנים שאומרים לך צדיק שלי, השם אוהב אותך. שלא טיפלו במלכודת הזאת. יש הרבה כאלה, השם אוהב את כולם. כולנו בניו, מה פתאום? כתוב ואת כל הרשעים ישמיד. כתוב שהקדוש ברוך הוא שונא את הרשעים, זה כתוב ברמב״ם בהלכות תשובה. אתמול היה סנוי, משוקץ, מרוחק, היום אהוב, ידיד. אתמול, לפני שחזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא תאהב אותו. עכשיו שהוא חזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. הבנתם? יהי רצון בעזרת... יש לכם שאלות? מה שדיברנו? אני לא רוצה לעכב אתכם, אחר סליחות. אבל יש שאלות, דיברתי דברים שנוגעים לכם, אתם הרגשתם? משהו? הרגשתם? אוקיי. אני הרגשתי כאילו עכשיו, תדעו לכם, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. כולם חושבים שלהיות תלמיד ישיבה זה מעלה יותר גדולה מלהיות בעל הבית איש עסקים. אבל זה לא כל כך נכון. זה נכון. מצד אחד, בתלמידי ישיבה מרוויחים מיליוני מצוות כל שבוע, זה כן. אבל הניסיונות של איש עסקים, של בעל חנות, שאפילו פועל במפעל, הם יותר קשים. למה? בישיבה יש משגיח, שוטר על הראש. לא תבוא בזמנים, יעיפו אותך. משגיחים עליך כל הזמן. ואם לא, החברים יתלוננו עליך. בוא הנה, בן הזה אין לו עירת שמיים, הוא לא שייך פה. אין לך ברירה, אתה חייב, זה כמו בצבא. יש לך מפקד, משגיח, אתה חייב לעשות. כשאתה בביזנס, אתה והקליינט, מוכר לו איזה יעלום, מוכר לו סינתטי במקום, מוכר לו... זה, אין סוף לרמאויות שאפשר לעשות. שעון כזה וזה, ותקח ככה, ועשיתי ככה, אל תדאג, זה סוג א', זה אותו דבר בחנויות. שואל אותך, הסלט טונה זה מהיום? בטח, איזה שאלה, זה כבר לפני שבועיים כבר. זאת, יש בביזנס ניסיונות קשים. תדעו לכם, לשלם לספקים, לשלם בזמן. יש אנשים כרוני, בחיים לא משלמים בזמן. יש לו מיליון דולר מזומן בחשבון, אפשר 90 יום? למה? למה לענות את המסכן הזה שמחכה לכסף? בשביל מה? מה אתה מרוויח? מילא היית מקבל על זה ריבית. מה? אתה כסף שוכב בחשבון, אין על זה ריבית, כלום. למה אתה לא משלם בזמן? מחלה. למה מילה זה לא מילה? למה אתה אומר אני עוד 5 דקות שם ואתה עוד בבית בכלל? אתה תגיע עוד שעה רק. אני מעבר לכביש, אני עוד מעט מגיע. סתם, הוא בכלל בבית, אין לו בכלל כוונה להגיע. אני רואה דברים פה שאני משתגע, איך זה יכול להיות. מילא היה חילונים, בסדר, ככה גידלו אותם. אבל אנשים שגדלו דתיים, אומר לך, אני עוד מעט מגיע, ואחר כך הוא בא אומר, וואלה, אתם יודעים מה, כמעט ולא הגעתי. התלבטתי אם לבוא או לא. מה, אמרת לנו שאתה בדרך. אחרי זה עוד הוא התלבט שעה אחרי אם לבוא או לא. זאת אומרת, הוא יכל גם לא להופיע. אני, היה לי אחד שעוזר לי עם המחשב, הייתי אומר לו, באיזה שעה תגיע, אומר אחד בצהריים, באיזה שעה מגיע? 19:00. לא מגיע 1/4 שעה, 20 דקות באיחור. 19:00 נכנס. היי, מה נשמע?
כאילו לא קרה כלום, כאילו לא קבענו באחד, יושבים חכים לו שש שעות. מחלת נפש. רבותיי, זה הדת האמיתית. תהיה בן אדם, מה זה? כתוב, אסור ללמד תורה לתלמיד שאינו הגון. אז איך עושים אותו הגון? למדים אותו מוסר. זה הדיסקים, דיסקים, הספר שלי, מלא במוסר. בן אדם לומד הרבה מוסר, הוא מתיישר. עכשיו שהוא מתיישר, תלמד אותו גם תורה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.